אני אלון, מוביל פרויקט האג'נדות בכנסת פתוחה. פרויקט האג'נדות הוא כלי לבקרה, מדידה ופיקוח על פעולות של ח"כים ומפלגות בהתאם להצבעות שלהם בפועל, על ידי, כפי שנתבעו, עם אג'נדות של ארגונים כאלה ואחרים. באקתון הזה אנחנו רוצים לשפר חלק מהבעיות שיש לנו היום בכנסת פתוחה עם כלי של האג'נדות. אנחנו רוצים לתקן כלי שנקרא בחירומטר, שבנינו אותו לכנסת הקודמת, בתקופה שלא היה לנו, שתמכנו רק בכנסת אחת. אנחנו רוצים לשפר תוסף שבנינו עם חברה בשם לינובייט, שנותנת תצוגה גרפית שונה לכלי של האג'נדות. שני הפרויקטים האלה הם פרויקטים בפרונט-אנד שדורשים עבודה עם HTML בעיקר, JavaScript, Backbones ודברים מהסוג הזה. אנחנו גם רוצים לתקן דברים בעיצוב של כנסת פתוחה, ברשימה של כל האג'נדות בדף כנסת פתוחה ובדף האג'נדות ספציפית. הדברים האלה דורשים טכנולוגית פייתון וג'אבסקריפט, גם HTML. כבר יש לנו עיצובים מוכנים לדברים האלה, ואנחנו רוצים גם, אם נספיק, לנסות לפתח תוסף לפרויקט שנקרא ועדת השרים, לבנות לו API ולנסות לממש אג'נדות גם לוועדת השרים בצורה דומה לאג'נדות שקיימות היום. זה גם ידרוש עבודה בפייתון ו-HTML, פרונט-אנד, כל טכנולוגיה רלוונטית. הרבה מאוד עבודה. מחפשים גם מתכנתים ומתכנתות שיצטרפו אלינו אחרי זה לצוות. ונשמח לכל עזרה. תודה.